אני ישן מעט מאוד, אבל אני ישן טוב. אם רק ביממה האחרונה 232 חולי קורונה הושפזו במצב קשה, סי מאז פרוץ המגפה. זה אומר מעט. 5-6 שעות. עשרות צעירים מפזורת אלטרה שהפגינו מול שוטרי מחוז הדרום אחרי יומיים של מאומות שהבעירו את הנגב. אבל אני נרדם, אין לי בעיה להירדם. זינוק במספר הילדים המאושפזים עם חשד לפינז, תסמונת רב מערכתית שתוקפת כידוע ילדים מחלימים. אגב, מעולם לא הייתה לי, מימי הצבא תן לי תמיד 20 דקות ו... כך נפתחת שנת 2022 עם מיסים חדשים וגל עליות מחירים. עכשיו התחלתי, לפעמים אני מנסה באמצע היום לתפוס חצי שעה ולנוח. ככה ב-2 אחר הצהריים, קרוב למזכירה, תנו לי חצי שעה בלי הפרעות, נח. פגישה של שעתיים וחצי בין שר הביטחון גנץ לבין יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן. קם והולך לחלק השני של היום.